הפודקאסט של מושה פבריקנט. בסופו של דבר, באונלי, נשים, הקריירה שלהן תהיה מאוד קצרה לדעתי. אתה חושב שעצם העובדה שיהיו כל כך הרבה שאריות של נשים שבסופו של דבר, אתה יודע, פחות התעניינו בהן והכל, והן עשו את הכסף הגדול באונלי כשהן היו צעירות, זה ייצור אולי דור כזה של נשים שהן חסרות אחריות, שעושות מה בא להן, אחי, ובגיל מבוגר, מבקשות הכל מהגבר, אבל כבר איבדו את הערך גם בגלל האונלי. אבל זה קורה כבר עכשיו. תסתכל בחורות, הן חושבות שמגיע להם הכל, הן לא מבינים שהערך שלהם עם הזמן יורד. שוב, זה חוזר למשפט, בחורה כרגע שוכבת עם מי... בחורה כרגע בוחרת עם מי שוכבת, אבל בעתיד הגבר בוחר עם מי הוא מתחתן. זה הם דופקות עצמם בסופו של דבר. סבבה, אז הרווחת עכשיו כסף, עשית את הכסף שלך, אז מיליונרית, יפה, כל הכבוד. אבל גבר לא ירצה את זה. גבר שרוצה אימא לילדים שלו, תראה עכשיו את לאן נרוץ. מביא הילד, תראה, הילד הולך לחוות חיים קשים, אחי! הוא הולך לסבול, זה לא משנה אם אמא שלו לא עושה פורנו יותר. באמת. זה סבל, אחי. אז סבבה, אתה מרוויח הרבה כסף, אבל השאלה אם הכסף הזה באמת שווה את זה במקום מסוים. כי בעיניי זה לא שווה את זה, לבוא ולהרוס לח... לילד שלך את החיים, אלא אם כן את רוצה להיות עצמאית ולבד ולכן את החיים בשבילך לא בא לך ילדים, ואת לא תצטערי על זה בסוף, כי לרוב הן מצטערות. אוף, אני לא מאמינה שעשיתי זה, את זה עכשיו וילד שלי נדפק. too late, baby. איחרת מועד שלך, הילד שלך נדפק. ואי אפ לא משנה כמה תנסה. כל זה נראה לי עניין של אחריות, אחי, שאנחנו בתור בני אדם הכי מחמיצים ואנחנו לא עושים. אחריות, אחי. כן. בסופו אין של דבר. תהיה מוכנות להתוותר על לקבל ערך טוב אצל גבר שייתן להם ערך טוב. כי שוב, גבר שמעריך את עצמו ומעריך את העבודה הקשה שלו ויש לו הכל, לא רוצה בחורה שהיא... שרמ... שוב, שרמוטה, שמוכרת את הגוף שלה, שהכל, כי אז מה את מביאה לי בעצם? מה אני מקבל ממך? הגוף שלך אני רוצה שהיא רק שלי. זה לא הגיוני שהרבה אנשים הביאו עליו ביד והרבה ראו אותו, אז מה מייחד אותי פה? פחות הקטע שלי. וזה פחות הקטע להרבה אנשים שיש להם סטטוס. ומעריכים את עצמם, סליחה. ונגיד, סתם דוגמה בשביל העניין הזה, נשים שמעלות תמונות כאלה של ביקיני באינסטגרם, מה אתה חושב על זה בפועל? זה נטו ליחס. אין לך יחס. כמה שהם יבואו ויגידו לך, אני אוהב את הגוף שלי ואני עושה את זה בשביל הגוף שלי, כי אני אוהב את עצמי, סבבה, אז למה לא שומעת את זה לע זה חוזר לבן אדם השקט ולבן אדם הרועש. בכוונה עושה רעש, הוא רואה שזה מביא הרבה יותר לייקים. תמונה עם חולצה, 100 לייקים. תמונה עם ביקיני, 1,000 לייקים. מה הייתה עדיף? מה הביא ליותר יחס? מה הביא ליותר די.אמס מגברים? מה הביא למפורסמים שיגיבו לה בדי.אמס וגורמו לה לחשוב שהיא שווה משהו? מעבר לזה שהם מסתכלים רק על הגוף שלה? מה הייתה עדיף? את האופציה השנייה. אבל היא גם לא פותחת הון לי, אז כאילו, אני זוכר, אמרתי את זה באיזשהו סרטון, אחי, זה פספוס כספי כלשהו, כאילו, <אם> עם כמה <אם> שזה נשמע רע. אם את בחורה מינית, כן, אם הבחורה מינית שאוהבת את הגוף שלה, ופתוחה מינית מבחינה של סקס, ומבחינה של הגוף, ואת כבר גם ככה חושפת אותו לכולם בשביל יחס, כי בוא נהיה ריאליסטים, את עושה את זה בשביל יחס, אז תפחות תעשי מזה הרבה כסף. לדעתי זה חכם, זה גם ייתן לך ביטחון כלכלי ושקט. כי בסופו גם אם ש... ברגע שיהיה לה ביטחון כלכלי, היא פחות תיתן לגברים לנצל אותה. היא כבר תרגיש יותר עצמאית. אז זה גם טוב במקום מסוים. Mm. על... אם אנחנו עכשיו נדבר על אותו אנדרו טייט, מה אתה, כאילו, אנחנו דיברנו עליו בתחילת התוכנית, כן? בקטע הזה שוואו, איזה טוב הוא לאינטרנט. מה אתה תופס בו שהוא עשה טוב לאינטרנט בקטע הזה, עם כל הדברים שהוא אומר והכל? שהוא כן, הוא קנה בצורה קיצונית, הוא אומר לך את האמת הקשה במקום את השקר הנעים. הוא אומר לך, הכל בפנים, הוא אומר לך, אם אתה נמצא במצב שאתה לא אוהב כרגע ואתה לא עושה כלום כדי לשנות את זה, זה אומר שנוח לך במצב הזה. וזה, אחי, לא יודע, רוב הדברים שהוא אמר השפיעו עליי, אחי, שינו אותי. אמיתי? שוב, יש דברים שאני לא מסכים איתו, ורוב הדברים נכונים, וזה דברים שאתה כאילו מנסה להסתיר בתת מודע שלך, וכאילו להגיד, לא, אין מצב שזה זה, והוא מוכיח לך שזה באמת זה. ולא אכפת לו מה אנשים יגידו, וכמה מוחקים אותו, וכמה זה, והוא גם היה לוחם, אז אני בכלל מעריך אותו אני אוהב פייטרים, אני אוהב אנשים שהם, יש להם את הקילר אינסטינקט הזה, כי זה אומר הרבה גם על האופי שלהם. לא יודע, אחי, אני מאוד אוהב את הבן אדם הזה. אתה מאוד אוהב אה את הבן אדם. אני חושב שהוא טוב לעם הגברי, כי הוא מעורר אותך. כן. הוא אומר, הערך שלך בא מעבודה קשה, מטראומות, מחוויות שחווית. אחי, וזה <אח> נכון, רוב הדברים שהוא אומר נכונים. יש דברים גם שלא נכונים. הוא קיצוני, נגיד, מבחינה מינית וכאלה, ואיך שהוא מדבר לבחורות. חושב <אח> <אח> שאתה צריך לבוא לשפחה, תכיני לי קפה, כן? שהוא מקצין, אני בטוח שהוא <אח> עושה את זה בצחוק. אבל כן זה כמו קומיקאי, אחי, לא כל מה שהוא כן, אומר לא חייב לוקחת מה שהוא אומר ברצינות, ברור, בדיוק. קומיקאי, אחי. קומיקאי, אבל שהוא רציני, הוא אומר את הדברים מאוד נכון. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.